קוברה טוויסט, משחק החשיבה המושלם שכבש את העולם, סמארט זון מבית דיאמנט צעצועים. מטרת המשחק, ליצור נחש אחד או יותר המשתלב בין הקוביות לבין כרטיס האתגר. המשחק מכיל 40 אתגרי חשיבה ב4 רמות קושי, מהקל לקשה. על כל כרטיס מצוין באילו קוביות להשתמש, מה הזווית הנכונה להנחת הכרטיס וכמה נחשים צריך להרכיב. בכל רמה, 10 אתגרים המסודרים מהקל לקשה, סך הכל 40 חידות שונות. קוברה טוויסט, משחק החשיבה המושלם שכבש את העולם, סמארט זון מבית דיאמנט צעצועים.